קודם כל, אנחנו מפורום הגבורה. ברשותכם, אני אקריא מהכתוב כי אני מתרגשת. שלום, שמי עמליה פניגשטיין, סבתא של מעוז, השם ייקום דמו. מעוז היה נכד, עליז, שמח, דעתן וכישרוני. ברור שאני בתור סבתא לנכד ראשון אגיד את זה, אבל אתם יכולים לראות את כל הכישרונות שלו ביוטיוב. הקשר שלי עם מעוז היה כמעט כמו אמא ובן, וכתוצאה מכך הוא שיתף אותי ואת בעלי בהרבה דברים. בשמחת תורה, כאשר הוא גויס ועזב את אשתו והתינוקת שבקושי הכיר, מעוז ידע בדיוק למה הוא הולך, והיה לו חשוב להתגייס ולהילחם למען מדינת ישראל. דיברנו איתו לפני שהוא נכנס לעזה ואמרתי לו, מעוז שלי, תשמור על עצמך נגד מפלצות. ומעוז, אתה נלחם נגד מפלצות. ומעוז ענה לי, סבתא, אל תדאגי, אנחנו נלחם בהם עד שננצח. זה נחרד בזיכרוני, וזה בעצם צבא שלו ושל הרבה לוחמים. אני תקווה שאתם מבינים שאת הצבא הזו אסור לפספס וצריך לממש. ליבי עם משפחות החטופים, וגם עם הגיבורים שנהרגו בזמן שהם חושבים על החטופים. מקווה מאוד שלא תעצרו את הלחימה עד שתשמידו את כל הרוע הזה ותיתנו ללוחמים להשלים את מטרות המלחמה שאתם הגדרתם. כל זאת כדי לקיים את צוואותיהם של הגיבורים שנפלו. שלא תהיינה לשווא. תודה לכם על ההקשבה. תודה רבה. אני רוצה רגע לקחת את נושא החטופים, לנושא של הדיון של שהתאספתם כאן היום בנושא החשמל, ולספר, לומר שני דברים. האחד הוא זה דודי גדי מוזס מקיבוץ ניר עוז, אחד מתוך ארבעה אנשים בקיבוץ ניר עוז נרצח או נחטף. גדי הוא איש חינוך שעבד בכל העולם על מנת לנסות בשם מדינת ישראל ללמוד ולמגר עוני. וכשאנחנו מדברים על אנשים שצריכים את ההנחות בחשמל שלהם, אנחנו מדברים על קבוצות אוכלוסייה כאלה בדיוק שהדוד שלי שנמצא שמה אי שמה בעזה עבד איתם. האיש הזה וכל שאר חטופים רשאים לחזור הביתה חיים. ואני מבקשת להסב את תשומת לבכם לעובדה שעדיין יש אנשים חיים, חטופים, ולא משנה מה ואיך תבחר ממשלת ישראל לעשות, היא צריכה להחזיר אותם בחיים. ובעניין שני של החשמל אני רוצה לומר, אנחנו דנים אתם, כבוד חבר הכנסת דוד ביטן ואנשי הוועדה כאן, דנים בנושא של תשלומים החשמל. אני רוצה שתזכרו שהאנשים שלנו, החיים, החטופים בעזה, נמצאים עמוק במנהרות, ללא חשמל, ללא אור, ללא מעבררים שמנחילים לתוכו חמצן בשביל לנשום. ואנחנו יושבים פה בחדר מעוברר, במזגן, כשבעצם כל החטופים שלנו לא זוכים ולו למעיט מהתנאים שאנחנו נמצאים פה. יש עוד אנשים חיים חטופים בעזה. אנחנו חייבים לעשות הכל, אבל הכל, להחזיר אותם עכשיו הביתה. הדוד שלי ועוד 135 החטופים שנמצאים שם צריכים להיות בבית עכשיו. אין להם זמן, אין להם לא חשמל, לא מזון ולא מים. וכשאנחנו מדברים על תנאים,
אנחנו צריכים לזכור את התנאים שנמצאים שם. אני מבקשת מכם, אל תשכחו אותם. בכל דבר שאתם עושים, בבוקר כשאתם קמים, בלילה שאתם הולכים לישון, בחלומות שלכם, אל תשכחו אותם. הם בלי חשמל, הם בלי מים, הם בלי מזון, וזמן החיים שלהם אזל. את מי שאפשר להחזיר, בבקשה עשו ככל שביכולתכם. הצילו את הנפשות של האנשים האלה ותחזיר אותם הביתה, כי לא יהיה שום מהות לשום דיון בממשלת ישראל אם היא תפקיר את החטופים בעזה. תודה רבה לכם. תודה. בוודאי. תודה רבה. טוב, אני נאלץ להמשיך את הדיון. שנייה, אני מדבר, סליחה, כתוב שם שמעון נור, אני דוד של אבינתן. הדוד של אבינתן נור שחטוף בעזה יחד עם נועה, הם שניהם נחטפו ביחד מהמסיבה והנובה. אני מגיע בשם אחי התאום. כבר אמרתי, הוא לא יכול להגיע מכיוון שהוא למעשה חולה בעקבות השמועות שהוא שמע, ואנחנו שומעים על איזשהו עסקה שמישהו הפריח אותה בבלון, אני לא יודע, בבלון ניסוי. אני רוצה פה להמשיך פה את הדברים שאמרה עמליה, שמאוד מאוד ריגשו אותי. אנחנו שומעים שיש מעין, או חושבים על איזו עסקה שיחזירו את חלק מהחטופים, 35 חטופים, ואחרי כן 45 ימי הפוגה, ואחרי כן מסע ומתן לשאר החטופים. אנחנו רוצים להגיד בצורה ברורה, עסקאות עם החמאס, החמאס אינו לא עסקאות ולא פשרות. המטרה שלו היא ברורה, המטרה שלו היא למעשה להמשיך את השלטון שלו ולהגיע לחיסול מדינת ישראל. ברגע שאנחנו נשחרר 35 חטופים ונתן את ה-45 יום האלה ולא נשחרר ולא נדאג שכל החטופים יגיעו ביחד, אנחנו לא נקבל אותם חיים. שאר החטופים יישארו שם ויהרגו וימותו, מכיוון שהתנאים שהם ירצו לאחר מכן, אחרי ה-45 ימי חסד האלה, הם יהיו תנאים שמדינת ישראל לא תוכל להסכים להם. כלומר, המשך שלטון של חמאס בעזה ולמעשה סכנה לכל מדינת ישראל. נהרגו יותר מ-200 לוחמים מאז השביעי באוקטובר. עמליה היא סבתא אחת ויש עוד רבים כאלה. המדינת ישראל לא תוכל להסכים שיהיה מצב שההרוגים האלה יהיו לחינם ושאר האזרחים יהיו בסכנת חיים. אני רוצה לבקש ממך, חבר הכנסת ביטן, וגם מאחרים, תלחצו על זה שעסקה עושים רק על כל החטופים ביחד. לא להסכים על עסקה שפחות כל החטופים ביחד, וכמובן, אם זה לא קורה, וזה לא קורה בהתחלה, להמשיך ללחוץ מלחמתית עד שהחמאס ירד על הברכיים ויהיה מחויב להסכם הזה. לא להסכים לשום דבר שהולך בשתי פעימות. אנחנו דורשים ומבקשים מכם לעשות את הלחץ הזה כחברי כנסת על כל הוועדה הביטחונית המצומצמת, בבקשה, כדי שאנחנו נוכל לראות את החטופים חזרה אצלנו. תודה רבה לכם. אני גם מבקשת, אני פה, ישבתי אצלך בלשכה, אני מבקשת בכל זאת להגיד כמה מילים בקצרה. שמי מרב סבירסקי, הבת של אורית ורפי שנרצחו בבארי, ואחות של איתי שנרצח לפני 3 שבועות. נרצח על ידי החמאס, אני חוזרת לזה שוב, כתוצאה מהלחץ הצבאי. ואני רק בגלל שדיברת על הלחץ הצבאי, אני חייבת לציין את זה. איתי נורא על ידי החמאס כתוצאה מהפצצה שהייתה בקרבת מקום. לא משהו שהיה אמור לקרות, אף אחד לא רוצה שזה יקרה. אבל אם אומרים לנו שוב ושוב שרק לחץ צבאי ויש אופציה לעסקה, תקדמו עסקה. ומאז שעלתה עסקה, כל מה שאנחנו שומעים מחברי הממשלה זה למה לא. למה לא? אז או שתגיעו לעסקה יותר טובה, אבל תתחילו להסביר איך אפשר להגיע לעסקה. ואם המחירים כואבים, בואו נחשוב איך אפשר לשלם אותם בלי שזה ימוטט אותנו. כי מה שכרגע קורה זה שהחברה הזאת מתפרקת. המוסר במדינה הזאת מתפרק. עליי ויתרו בכל צורה שהיא. המוסר פה לא קיים יותר. כרגע משתמשים בכל מיני כוחות כנגד המשפחות, מפלגים, משסעים ומפחידים. וכשאני אומרת מה זה אומר על המחירים, למשל, אם צריך לשחרר אסירים, ואני לא מדברת על כמה כי אני לא מבינה בזה, בואו נראה איך האסירים האלה לא חוזרים לטרור.
אם צריך מתישהו לסגת מהרצועה ומתישהו יצטרכו לסגת מהרצועה, בואו נדבר על היום של אחרי, כדי שהחמאס לא יחזור לשם. לעומת מה שקורה כרגע שבצפון הרצועה החמאס חוזר. אז תתחילו להתעסק בדברים האמיתיים כדי לשחרר אותם, כי אין זמן, זה לא אין זמן, לי אין זמן, איתי מת, וככה החטופים לאט לאט ילכו וימותו שם, ועולים קולות שמוכנים לוותר על החיים שלהם שם. וזה קולות שיגמרו את המדינה הזאת. גומרים את המדינה הזאת. אני באתי הנה כי אני פשוט מפחדת להיות פה. ופחדתי בשביעי באוקטובר, ומאז אני רק הולכת ומפחדת יותר ויותר להיות פה. ואין לי לאן ללכת. תודה. אם לא יחזרו החטופים בחיים, אנחנו מאבדים את מדינת ישראל. טוב, אני...